This is the camera that we've been shooting the majority of the documentary with. The video quality on this camera is pretty decent. It's good enough to watch the video on computer or any personal video display devices like an iPhone. But most of the people that are going to be watching this documentary are also going to be watching it with headphones. And so it's very critical that we have really good sound quality and sound engineering with this documentary. So that's another thing that we're going to need support for finishing this film. My name is Jessica Rose. I've been working as lead camera on this documentary about Talila for the past 3 years. And after I first met this extraordinary transsexual, I knew that she had a life story that needed to be shared. The combination of her being not only a transsexual, but transsexual ladyboy who likes women, who is also living with the Lisu Hill tribe people in Pai, which is this small town in northern Thailand, was something that I just felt had to be shared. In the following clip from the documentary, you'll hear Talila talk about her life and the relationship with her family. And we watch her as she's building a bamboo flower trellis in the garden of her home. So if you do like what you see, please don't forget to show your support and donate to us by visiting us at bigtalila.com. Thank you. אני נולדתי וגדלתי בשכונת ברחוב גבעתיים. הייתי ילדה טובה ירושלים, הייתי בית ספר טוב, הייתי ילד שקט, זה מה שאומרים לו בדרך כלל. בגיל 22 עבדתי במזגנים, זוג אוויר. והיה לי קצת כסף, אז עזבתי את הבית של ההורים, עברתי לגור בבית הישן של סבתא. והתחלתי עוד פעם, כאילו בלילות להסתובב בתל ברוך, להתלבש כמו בחורה. חודשיים אחרי זה, אבא שלי קרא לי הביתה, והתחיל לנדנד לי במה אתה עובד, במה אתה עובד, במה אתה עובד. בפעם ה-200 שהוא שאל אותי, התעצבנתי עליו ואמרתי לו את האמת, בזנות. אז הוא עשה ככה, הוא אמר לי, תלך מהבית. ולא חזרתי לבית 8 שנים. והוא קיבל איזשהו, היה לו התקף לב מאוד נמוך. היו לו כאבים בחזה, פינו אותו לבית חולים, ואמא שלי האשימה אותי שניסיתי להרוג את אבא, ולא חזרתי לבית הזה 8 שנים. הקטע עם הבמבו זה שפה זה תאילנד, זה לא ישראל. פה יש המון חרקים, הוא מרכיב במהירות. כמה שהוא חזק, הוא תוך שנה-שנתיים מרכיב. זה בסך הכל זה... תראו מה זה, זה עומד שנה בשמש. הוא מתפורר. פשוט מתפורר. טוב, זה גם צמח קטן, זה צמח צעיר. הבאתי הפעם בקבוקים חזקים שהחזיקו מעמד 2-3. אמא שלי הלכה לקבוצת תמיכה להורים שקרא לילדים שלהם משהו. ואחרי איזה 4-5 פגישות התחילו לצעוק עליה אנשים, אמרו לה, גברת תלכי מפה, הבן שלך לא מת, הוא לא נרקומן, הוא לא נעלם בדרום אמריקה, הוא לא קרה לו כלום, אז עכשיו הוא בת, יותר זה היה בן, עכשיו בת. לא קרה כלום, מה את רוצה? לא קרה לך כלום. הבן שלך בסדר גמור, הוא לא גנב לך את כל הבית ומחר וקנה סמים בשביל זה. היה בן, נהיה בת, זה הכל. והיא קיבלה פרופורציות, היא מאותו פגישה, מאותו יום, אמא שלי תפחה לגמרי. פתאום היא עושה לי ביקורת למה אני הולכת עם בדיחה זייה. זה עולם אחר לגמרי. ואני שמחה על זה. אבל זה קרה לי, אבל באיחור מאוד. כתוצאה מזה הייתי בכביש 15 שנה, 16 שנה.